הפיתוח הכלכלי של המועצה קיבל שינוי מאוד גדול בשנתיים האחרונות. תכללנו את כל הפיתוח הכלכלי תחת גוף אחד, שהוא מאחד גם את החברה הכלכלית, גם את החברה לפיתוח תרדיון, וגם את ההסתכלות הכוללת של הפיתוח הכלכלי. כל הפיתוח הכלכלי מתחלק ל5 חלקים. החלק הראשון הוא אזורי תעשייה. אנחנו נמצאים בשיווק מאוד גדול של המגרשים האחרונים בתרדיון. הפיתוח של אזור התעשייה של בר לב, רכשנו מחברת FNG את אזור התעשייה של אבון, השארית של נשארה שמה, ואנחנו מפתחים אזורי תעשייה משותפים עם הרשויות שסביבנו. תחום נוסף שאנחנו מטפחים אותו זה תחום התיירות. בתחום התיירות הגורם המוביל זה פארק שגב. אנחנו הולכים לפתח את כל פארק ויער שגב כפארק סגור ללא כניסת רכבים שמיועד לתרבות האופניים ולספורט האופניים. בחלק מזה אנחנו גם עובדים על פיתוח ושיקום של מחצבת שגב והפיכתה לאתר תיירות. ואנחנו בתחום של התיירות השתתפנו בתערוכת תיירות בינלאומית שהתקיימה בפברואר והצגנו את משגב. לצורך זה הפקנו גם את מפת התיירות ואנחנו רוצים לשים את משגב על מפת התיירות הישראלית. תחום נוסף שאנחנו נכנסים אליו זה התחום של החשמל הפוטו-וולטאי. אנחנו הולכים לכסות את כל מבני הציבור של המועצה עם תאים פוטו-וולטאיים שייצרו חשמל ירוק וייצרו הכנסה לטובת המועצה והחברה הכלכלית. בנוסף לכך, אנחנו הולכים לכסות מגרשים ביישובים, מגרשי ספורט, בסככות שמעליהם יונחו תאים פוטו-וולטאיים. התאים האלה יכסו את ההשקעה של הסככה וייצרו מגרשים יותר איכותיים ביישובים. תחום נוסף שאנחנו מטפחים זה תחום בעלי עסקים ויזמים במשגב. אנחנו מקימים פה מאחוריי את ההאב הראשון במשגב. האב זה חלל עבודה של העסקים, יהיה המרכז של כל העסקים במשגב. יהיו פה מיטאפים, יהיו פה פגישות, יהיו פה משרדים. אפשר יהיה לעשות פה הרבה מאוד פעילות עסקית. ההאב הזה ייפתח בעוד 2-3. בתוך ההאב הזה יישב גם אקסלרטור שאנחנו מקימים בשיתוף עם גוף בינלאומי גדול, וזה יהיה אחד האקסלרטורים המובילים בארץ. על יד זה אנחנו גם הקמנו את קהילת העסקים במשגב, הקמנו את פורום העסקים, ואנחנו מנסים לעזור לעסקים כמה שיותר, במיוחד בתקופות הקשות האלה. תחום נוסף שאנחנו עובדים עליו הוא בפיתוח הכלכלי של היישובים עצמם. תפיסת העולם שלנו אומרת שבכל יישוב טוב שיהיו חללי עבודה לטובת תעסוקה, גם בשביל יצירת הכנסות לאגודת היישוב וגם בשביל יצירת חללי עבודה ליזמים ובעלי עסקים מאותו יישוב. בנוסף על זה אנחנו עובדים על פיתוח רשת התקשורת ביישובים. אנחנו יודעים שרשת התקשורת כיום היא לא רשת תקשורת ראויה, ואנחנו עובדים על כך, ואני מקווה מאוד שבתוך 1 עד 2 מהיום כל התקשורת ביישובים שלנו תיראה אחרת. תחומים נוספים שאנחנו מטפלים בהם, הקמה של כפר גמלאים בסמוך למרכז המועצה, הקמה של מבנה בריאות בסמוך למרכז המועצה, וטיפול בכל מחלקת רישוי עסקים והפיכת כל הנושא של רישוי עסקים ליותר ידידותי לעסקים. למרות המצב המאתגר שאנחנו נמצאים, אני מקווה שבמהרה נחזור לשגרה ונמשיך בעשייה הברוכה שאנחנו נמצאים בה.